אחרי שסיימנו את צילום הפרק הראשון של אחרינו המבול, החלטתי לצמצם את צריכת מוצרי הבשר והחלב. מבשר אדום נפרדתי כמעט לחלוטין, ואת מקומם של העופות והגבינות חשבתי להחליף לעתים בשניצלים תעשייתיים מן הצומח, שנמצאו סבירים בטעמם ונוחים עד מאוד לתפעול יומיומי. 2-3 דקות במיקרו ויש ארוחה חמה. לא צריך לבשל, לא צריך להתאמץ אחרי יום עבודה ארוך ומייגע, ואם ליד מונחים גם כמה ירקות טריים, אפשר לומר שהסתדרנו, לפחות בערך. רוב המזון שאנחנו צורכים הוא תעשייתי, אוכל מעובד שמיוצר במפעלים. אז איפה התחיל כל זה? בצבא כמובן, שכידוע צועד על קיבתו. השנה הייתה 1800, וממשלת נפוליאון חיפשה דרך לשמר ולהעביר את האוכל לחייליה הנודדים והרעבים. פתרון חלקי לבעיה נמצא כשהקונדיטור ניקולה פרנסואה המציא שיטה לשמר מזון בתוך צנצנת זכוכית, ומכאן והלאה, בתוך שנים בודדות, התגלגלנו עד לקופסת השימורים המוכרת לכולנו. הקונדיטור הצרפתי הבין שככל שמעקרים את המזון מאנזימים חיים, כך הוא מטיב להשתמר, וקופסת השימורים הייתה לגיבורת המלחמות. בולי ביף, כלומר לוף אם לא הבנתם, אכלו החיילים במלחמת האזרחים האמריקנית, מלחמת צרפת פרוסיה, וכמובן, מלחמות העולם הראשונה והשנייה, שלא לדבר על כל המלחמות שבאו אחריהן. אבל לא רק במלחמות ניצחו השימורים, גם באזרחות הם סגסגו. אוכל מהיר, זול, עתיר קלוריות וגם משביע לבני המעמד הבינוני. נקניקיות, קציצות בשר ואפילו מרק עגבניות משומר, שבאמריקה אנדי וול עשה ממנו אומנות. מאמצע המאה ה-19 כבר פחות מ-50% מהאוכלוסייה היא חלק בתהליך ייצור המזון. בעצם אנחנו מדברים על תהליך ארוך. מזה שהיינו ציידים ולקטים. שהיינו קבוצה של אנשים, שכל האנשים בקבוצה היו חלק בתהליך הייצור של המזון. ובתהליך של ההתיישבות החקלאית, בעצם ככל שהזמן עבר, מלפני כך וכך עשרות אלפי שנים ועד היום, פחות ופחות אנשים עוסקים בייצור המזון. בעולם המודרני שלנו, שבו אנשים צריכים לקום בבוקר וללכת למפעל, לקום בבוקר וללכת לבית ספר, ושכבר יש פחות זמן כדי להתעסק בייצור של המזון, היו צריכים למצוא פתרונות איך להאכיל כמות מאוד גדולה של אנשים באוכל מאוד זול. הפתרון של להאכיל כמות גדולה של אנשים באוכל מאוד זול הוא התעשייה. ברגע שאתה הופך את המזון לתעשייתי, אתה הופך אותו לזול יותר. ייצרנו מערכת שהולכת כל הזמן וגדלה, הולכת כל הזמן ומשתכללת, אבל היא מכוונת בפריזמה מאוד מאוד צרה למטרה אחת, שזה לייצר הרבה מזון זול. זה הקו המנחה היחיד שלה למעשה. בריא, לא בריא, כן בריא. זה הכל משני לחלוטין. follow the money, תלכו אחרי הכסף. תעשייה עושה המון כסף מזה. היא זאת שמציגה את זה על המדפים, היא זאת שנותנת את הפתרונות האלה. איך אפשר לאכול ולהשביע את עצמנו ממזון שהוא לא מתועש, שלא עובר את התעשייה הזאת? תשמע, זה נורא קשה. מה שעשתה תעשיית המזון, היא גילתה שיש המון כסף בעובדה שבני אדם אוכלים, ושבני אדם לא קל להם לבשל. הנה ארוחת הצהריים, את יכולה לבחור. אוי, אוי, את אומרת, יש לך 3 טעמים. אוי, תגידי לי מה את הכי אוהבת. אוי. בטעם עוף, בולונז או פטריות יער. תרשה לי לוותר. כן, יש לנו ארוחה מתועסת והכסף הוא השף. אין קמח מלא, זה יקר. ואתם יודעים מה? אין אפילו סוכר. לבן, פשוט, רגיל. למה? כי גם הוא יקר.
השף החליף אותו בסירופ תירס. זול, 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 הרבה יותר זול, הרבה יותר מתוק מסוכר. כמובן, נחות ממנו ומזיק. היום זה לא כמו שפעם היו תחנות של קמח תירס שטוחנים גרגירים של תירס לקמח, אלא זה מפעלים גדולים שיודעים לאבד מזה המון צורות של עמילנים, של סוכרים, של מוצרים מוכנים לשימוש תעשיית מזון ממוכנת מתועסת. החומרים האלה זה חומרים שיש להם המון מהתכונות שיצרני מזון מאוד אוהבים אותם. הם מאוד יציבים, הם נותנים אורח חיים מאוד ארוך למוצרים. אבל מצד שני, מלבד זה שהם זולים ומחזיקים הרבה זמן, הם לא דווקא מוצרים בריאים. מה, תירס לא בריא? לא מזין? תירס כשלעצמו, בתור חלק מדיאטה מורכבת, הוא דבר מזין. השאלה היא איזה פרופורציות אנחנו יוצרים, והאם אנחנו מודעים בכלל למה שאנחנו צורכים. שבן אדם הולך וקונה כוס של קוקה קולה בחנות, האם הוא יודע שזה סירופ סוכר שמופק מתירס עם הרבה מים, שמישהו הוסיף שם כמה טיפות של תמצית קולה. לא יודע. אני גם לא ידעתי. כן, אז מי ששותה קולה שותה תירס מעובד. בסוף שנות ה-60 של המאה ה-20, הצליח הלובי החזק של תעשיית המזון בארצות הברית לשכנע את הממשל לסבסד את גידול התירס, ומכאן נסללה הדרך להספקה קבועה, אמינה ובעיקר זולה של פתיתי תירס זהובים לתעשייה. פתיתים שבתוך זמן קצר, בשם ההתייעלות כמובן, ושוב, הקדמה הטכנולוגית, עברו הנדסה גנטית. אם אין לכם מושג מה זה אומר, הרי זה ממש לא במקרה. כלי התקשורת המרכזיים כמעט אינם מטפלים בסוגיית המזון שעבר ועובר שינויים גנטיים. מכל מקום, ברשתות החברתיות ובמרחבי האינטרנט אי אפשר כידוע לחסום את המידע. הנה דוגמה לסרטון שככל הנראה לא תראו באתר או ערוץ טלוויזיה מסחרי. The holidays. That magical time of year is upon us once again. If you're like 99% of American families, you'll be bringing Kraft Foods into your home this holiday season. And by doing so, you'll also be taking part in the largest genetically engineered food experiment in history. That's right. Kraft is using ingredients genetically engineered in a laboratory. They're serving up new and inadequately tested combinations of DNA never before eaten by human beings, posing risks to our health, such as new allergies, new toxins, and antibiotic resistance. And that's why Kraft counts on you and your family to help them determine the health effects of eating virtually unregulated genetically engineered foods. This method of product safety testing is a favorite of Kraft's parent company, tobacco giant Philip Morris. The truth is, Kraft really doesn't know what genetically engineered products will do to us. חברים, בואו ננסה להבין מה זה הנדסה גנטית. לוקחים תכונה חיובית במוצר אחד ומערבבים אותה עם מוצר אחר, כמו למשל עגבנייה. עגבנייה גדלה בחום, בשמש, היא לא אוהבת קור, היא לא אוהבת חושך, היא לא אוהבת לחות. אם אנחנו רוצים אבל שהעגבנייה שלנו תוכל להאריך ימים במקרר, אז אנחנו לוקחים גנים של דג ומחברים עם העגבנייה. הדג חי בחושך, במקום קריר ולח, וזה פשוט גאוני. ניקח את הגנים של הדג, נכניס בעגבנייה, ועכשיו העגבנייה שלנו היא פשוט עגבנייה משוכללת, עגבניית הייטק. היא יכולה לחיות לפחות חודש ימים, אפילו יותר, במקרר. חשוך, קריר ולח. בארץ אסור לגדל ירקות ופירות שהונדסו גנטית, אבל מותר לעומת זאת למכור מזון מעובד שמכיל רכיבים מהונדסים גנטית. כך למשל, אם הקטשופ החביב עליכם יוצר בארצות הברית, ייתכן מאוד שרסק העגבניות מכיל גם גנים של דג למשל. מכיל גלוטן, חלבון, סויה, סיבים תזונתיים. איך אני יודע אם הסויה היא מהונדסת גנטית? מאיפה היא הגיעה? אין לך שום דרך לדעת את זה, מכיוון שאותה תעשייה מפעילה לובי מאוד חזק למנוע חובת ציון. בשורה התחתונה חשוב לזכור, הנדסה גנטית מעלימה זנים של ירקות ופירות, שעכשיו פתאום מוגדרים לא יעילים לגידול מבחינה כלכלית.
הנדסה גנטית מרכזת כוח להשחית בידי מספר מצומצם של תאגידי מזון שמשתלטים עכשיו על שוק המזון על חשבון החקלאי הקטן, ולקינוח, הנדסה גנטית גם מסכנת את בריאותנו. איך? הנה דוגמה, אם סירופ תירס מהונדס ומסובסד זול משמעותית מסוכר רגיל, תעשיות המזון ממהרות לאמצו, וכך בלי שאנו שמים לב, אנחנו צורכים כמויות גבוהות במיוחד של פרוקטוז מעובד, שהופך במהרה לשומני דם טריגליצרידים, המצטברים למשל בכבד או בשרירים, ומכאן מתחיל מדרון חלקלק של תחלואה קרונית. אנחנו צריכים להסתכל עם איזה בעיות אנחנו מתמודדים היום בעולם, מה הבעיות שצפויות לנו קדימה ואיך אנחנו מתמודדים איתן. שימור של עגבניה במקרר, או הערכת חיי מדף של עגבניה, אומר שיש לך עגבניות, הרבה פחות עגבניות שהולכות לזבל. אם היית מסתכל על הדיווח השנתי בארצות הברית, כמה עגבניות הולכות לזבל מכיוון שהן לא תואמות את הערכים האסתטיים שלנו, איך אנחנו בוחרים עגבניה? אנחנו רוצים שהיא תהיה בדיוק עגולה, שהיא תהיה בדיוק אדומה, שהיא תהיה בדיוק קשה במידה ושהיא תהיה בדיוק טעימה במידה. בגלל שאנחנו חזירים ופיינשמקרים, בחייך. אבל זה מה שאנחנו. דוקטור זוהר כרם הוא מהאנשים שמשוכנעים כי בעתיד לא יהיה מזון אחר חוץ ממזון מהונדס גנטית. יכול להיות שהוא צודק, ובעצם ממה שהיה הוא שיהיה, בטוח שהוא צודק. העניין הוא שצריך להבין איך שוב ושוב זה קורה, שסדרי עולם משתנים מתחת לאפינו, ללא דיון ציבורי ראוי, ובחסות הדאגה כביכול לרווחתם של מיליארדי הרעבים באשר הם. אין כיום בעיה של מזון בעולם. אין? אין כזאת בעיה. הבעיה היא לא עם כמות המזון. היום יש מספיק מזון בעולם כדי לתת לכל אדם על פני כדור הארץ לפחות 3,000 קלוריות ביום. הבעיה היא לא הכמות, הבעיה היא החלוקה. והחלוקה מונעת מאינטרסים כלכליים ופוליטיים. זאת אומרת, מי שיש לו, או מי שיש לו את הכוח, או מי שיש לו את הכסף, בדרך כלל מי שיש לו את הכסף גם יש לו את הכוח, מקבל יותר. מי שאין לו, לא מקבל. ויש עוני ורעב היום בכל מקום בעולם. נשוב לבסיס, ללחם. כמה חבל שהמצלמה שלנו לא יודעת לצלם ריח. פסק זמן, ממלטאותיה של תעשיית המזון, הצצה אל מאחורי הקלעים של אפיית הלחם בשיטה המסורתית. רגע אחד לפני שאנחנו שווים לייצור הלחם ההמוני, שנראה כך. בגדול כל הלחמים שאנחנו מכינים זה לחם על הבסיס מחמצת. כמה זמן לוקח לעשות לחם כזה? עד 12 שעות. כשאני בא לעשות בתהליך מתועש את ההכנה של הלחם, הדברים שהכי משמעותיים זה בדיוק העניין הזה של זמנים של הטפחה. זה דבר שעולה לי כיצרן המון כסף. אז תוכנים את הקמח לאבקה שלא ברור מה הערך התזונתי שנשאר בה. מוסיפים הרבה תוספים כימיים, יש קיט כימי מוכן ליצרני לחמים תעשייתיים שמאפשרים הטפחה מאוד מהירה, מאפשרים ללחם להישאר בתור מוצר יציב שמחזיק אוורירי גם אחרי הרבה מאוד זמן, ואנחנו קונים את זה ואומרים לנו זה לחם בריאות, זה לחם קל, מקמח מלא, מחיטה כזאת וכזאת. מה שקורה היום זה שאין לנו כבר למעשה שום דרך לדעת מה עבר האוכל שלנו מהשלב שבו התחילו לגדל אותו ועד השלב שבו אני צורך אותו. 100% קמח חיטה מלא, חיל גלוטן, מים, גלוטן חיטה, סיבים תזונתיים, שמרים, פשטן. מה זה? אמולסיפייר. מה זה אמולסיפייר? זה רכיב שנמצא גם במרגרינה, ועוזר לנו בקשירת המים בין הקמח למים, כדי לשמור את החיוב. ומה זה הקלציום? פרופוניאט. פרופוניאט, אלוהים ישמור. כן, זה רכיב במונע עובשים. חומצה ציטרית? אותו דבר. אותו דבר, אז למה צריך שניים? ככה. כי לא יהיה ריכוז גבוה מדי. מה זה? מוצר אחד.
פוטוסיום סורבט. זה גם כן חלק מהרכיבים שמעריכים את חיי המודעה. וחומצה אסקורבית? חומצה אסקורבית. אסקורבית. אותו דבר. אותו דבר. ואנזימים? אנזימים זה תהליכים שעוזרים לנו בתפיחה ובתהליך ההאצה של האם אפשר בכלל בשיטות האלה להאכיל את כל האנשים? שאולי אנחנו פה סתם מתעסקים ברומנטיקה, ואין חייבים תעשיות כאלה. אני חושב שזה עניין של ביקוש והיצע. אם יהיה הרבה ביקוש לזה, אז ייצאו הרבה אנשים שייצרו בשיטה הזאת. קחו טיפה אחורה. במקום לקנות את הדברים שעשויים במקומות תעשייתיים, אתה בוחר לקנות במקום אחר. ברגע שהרבה אנשים יבקשו לקנות במקום אחר, אז יתפתחו יותר מקומות שמייצרים בשיטה הזאת. אנחנו בעצם עברנו פה שינוי מאוד חריף באופן שבו אנחנו צורכים מזון כחברה, ואין אף אחד שמנטר את הניסוי המאוד גדול הזה. לא קיים מימון ציבורי לבדוק באמת מה ההשלכות של שינויים כאלה. והמחקרים המעטים שקיימים הם מדאיגים. ומחקרים בתזונה היום נעשים כמעט אך ורק במימון התעשייה. הם נשענים על זה, על מחקר שהם בעצמם מימנו אותו, כשמן הסתם התוצאה שמי ששילם לך על המחקר רוצה לראות משפיעה על התוצאה של המחקר. נתרחק לרגע אחד מהמפעלים ונחזור לשדות ולחממות. לתחנה הראשונה של תעשיית המזון. תשכחו את הדימוי הרומנטי של העיקר בשדה יצמיח לנו לחם, ותכירו את יעקב נוימן, תעשיין חקלאות שחולש על 70% ויותר משוק החצילים בארץ. אנחנו צריכים להגיע בערך כל 10 סנטים לתפרחת, שייתן חציל. תסתכל פה איך זה נקטף, תראה. תסתכל, מכונת עבודה, תעשייה. תסתכל, טק, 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 בתחרושת, אתה רואה? יש גלגל, אתה צריך כל הזמן לשבת עליו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה לא יכול לשווק חצילים, נגיד, רק כמה חודשים בעונה, או חלק מהשנה, ואחרי זה לחזור בחזרה ולחפש שיקחו ממך. אם אני עובד עם רשתות או עם ספקים מסוימים, הקליינטים שלהם אוכלים כל השנה. ואתה חייב לספק. חייב כל השנה. עכשיו, אני אהפוך את כל העולם, אני אהפוך גם להייטק, גם לתעשיין, תעשייה, אם אתה קורא לזה, זה כבר הופך להיות תעשייה, כל המפעל הזה, בכדי שאני אוכל בחורף שבחוץ יש 2 מעלות, ובלילה ירד שלג וירד ברד, אני ממשיך לקטוף את החצילים. זה כל פרח פה מופרה עם הורמון. כל פרח, אנחנו מתזים לו הורמון בשביל ההפריה. באים ממש עם ספרי? עם ספרי, כן. ומרביצים לו לפה, אתה רואה? יש לו פה את השחלה שלו. אתה רואה? זה דביק בקצה. הוא למעשה, זה האבקנים. הצהובים זה האבקנים, זה כמו הזרע הגברי. אוקיי? המרכז הפין הזה, זה השחלה של הנקבה. אז במקום הזה אני רוצה לשאול אותך, מה דעתך על חקלאות אורגנית? איך אתה מתייחס לחקלאות? אני אגיד לך משהו שאם תרצו תשדרו את זה או לא, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, וסליחה מראש, אני לא מאמין בזה. אתה מדשן דרך ההשקיה. דרך ההשקיה. הכל ממוחשב. כן. אתה נותן כמות מדויקת, בדיוק כמה שהצמח צריך. צריכה יומית שלו, מחושבת. עכשיו... הוא שואב את הכל. איך אתה יודע שהוא שואב את הכל? אנחנו עושים בדיקות קרקע כל שבועיים. איך אני יכול לדעת מה יותר טוב? ברור שבאופן טבעי כל גור בטבע וגם תינוק שלנו, של בני אדם, נועד לינוק את החלב מהאימא שלו ולא לאכול מתוך קופסה. אלא מאי שאנחנו חושפים לכל כך הרבה זיהומים מכל כך הרבה סוגים, שהרבה מהחומרים האלה, שמה שמייחד אותם שהם חומרים שלא מתפרקים, הם נשארים לתמיד במערכת. הדרך היחידה שבה הם יוצאים היא הדרך שבה התינוק מקבל אותו החוצה מגוף האם. סובבת אותי, אבל אם שמעתי טוב, מה שאמרת לי שחלב אם היום זה אחד הדברים הכי מזוהמים בעולם? אחד מהדברים המזוהמים בעולם, ומה שמעניין שאפילו עשו בדיקות באיחוד האירופי שנחשב מודל למקום המתקדם הענקי ביותר. נציבת האיחוד האירופי למזון, מגרט וולשטרום משוודיה, עשתה בדיקה של החלב אם שלה וגילו שם 121 תרכובות רעילות שונות שמזהמות את החלב אם שלה. שזה בעצם בגלל מה שהיא אוכלת, בגלל זה החלב אם מזוהם. שזה אצל בן אדם מודע שמתעסק בסביבה, שמקפיד על אורח חיים בריא ודיאטה בריאה. אז להעדיף את זה? להפסיק להגיד לאמהות להפסיק להניק זה יותר טוב? במקרה זה אין פה תשובה נכונה ולא נכונה, יש פה כאמור בעיה בשני הצדדים, פה זה מתיימר להתאים. בקיצור, אמרת שעכשיו גם החלב הם הפך להיות מזון תעשייתי. נכון.
והנה הגענו לאחת השאלות הסביבתיות והערכיות שמרבית החקלאים תעשיינים מסרבים משום מה להתמודד איתה. האם השימוש הגובר בדשנים סינתטיים לאורך שנים פוגע באיכות הקרקע? ועוד לא דיברנו על הקומפוסט, כלומר הדשן האורגני, המשמש תחליף לדשן הסינתטי. הוא מאפשר להפוך את הפרשות הפרות ושאר הפסולת האורגנית ממטרד סביבתי למשאב יקר ערך ובעיקר בר קיימא. הפסולת הופכת לדשן ולהפך. קודם כל, מקומות שמשתמשים הרבה בדשן כימי, בסופו של דבר, השכבה העליונה של הקרקע פשוט נעלמת, מתפוררת ונעלמת. ומה שלא תשים אחרי זה, באיזה דשן שלא תשים, לא יגדל כלום. דבר נוסף, בתהליך ייצור הדשן הכימי, יש מפגעים גם סביבתיים וגם תעבורתיים, מי שעושה את זה. אם היו לוקחים את כל העלויות, כולל העלויות הבריאות וכולל העלויות הנזק, הדשן הכימי היה מגיע למחיר כזה, שכולם היו רוצים אחרי הפרות לקחת כמה שיותר זבל מהפרות. לכן אני חושב שדשן כימי זה הייתה איזשהו תהליך באבולוציה של החקלאות, שהיום צריך לראות איך לאט לאט מורידים את השימוש בו. כשאתה נכנס לתוך סופרמרקט, למשל, אז אתה נכנס בעצם לתוך ממלכה של דימויים, לא לתוך ממלכה של מאכלים. תמיד יש את הדימוי או של הבית או של השדה. דימוי שמראה לך שבעצם המוצר הזה יש בו משהו שהוא אורגני, ארצי, לכאורה. הדימוי לא רק הפרסומת, אלא למשל הצנצנת עצמה. לפעמים הקופסה עולה יותר מהמוצר שבתוכה, ולכן הרבה פעמים הדימוי הזה מסתיר איזשהו מוצר זול שמשתמשים בהמון תבלינים, בהמון מלח ובהמון חומרים זולים כדי לייצר מזון שהוא טעים, מהיר, אבל לא בריא מבחינה אקולוגית, חברתית וכמובן גופנית. ובנקודה הזאת חזרתי עם מטינגר למרכול. ריח מתוק ניסה באוויר, ריח שעשה חשק לאכול, בלי לחשוב. מוצרים מאפה כאלה מבוססים ברובם על שומנים מוקשים, שזה שומנים שהיום אנחנו מכירים אותם כשומני טרנס. זה מבנה מסוים של השומן שהגוף שלנו פשוט לא יודע איך לאבד אותו, איך להתעסק איתו, ואנחנו יודעים בוודאות שזה מוצר שמזיק לבריאות שלנו כשאנחנו צורכים אותו בכל רמה, אין לו דרגה פתוחה. בבקשה גברת. תודה רבה. נוכח מצב הדברים ובתור חובב רופאים מושבע, ניירתי לדוקטור גבי ליברמן, אנדוקרינולוגית שמטפלת בקורבנות הקשים ביותר של תעשיית המזון המתועש. מי שהשמינו ומי שבעקבות ההשמנה החדה גם חלו בסוכרת. אכילה משפיעה על האכילה הבאה. זה בהחלט נכון. הדבר במיוחד נכון לגבי אכילה שיש לה טעם מתוק. אכילה של דברים בעלי טעם מתוק, אגב, גם המתקה מלאכותית, לאו דווקא המתקה של סוכר בעצמו, גורמת לעלייה בצורך לאכול בכלל ולצרוך פחמימות בפרט. זאת הבעיה המרכזית של אוכל שהוא מתוק מדי. האוכל המלוח מביא תוצרות אחרות, כמו עלייה בלחץ הדם. יש איזושהי נטייה בשביל לעשות את האוכל טעים, לשים לו חומרי טעם למיניהם שהם עתירי מלח. ואנחנו יודעים שהתוספת הזאת של המלחים משפיעה על לחץ הדם, ולאורך שנים מביאה את התחלואה. במשך זמן רב ניסינו לצלם במחלבה גדולה. בטרה זרקו אותנו מכל המדרגות, התחמקו בחוסר אלגנטיות. בתנובה הציעו שוב ושוב שנתקשר אחרי החגים, רק לא אמרו של איזו שנה, ובשטראוס ביקשו מעט זמן למחשבה. בינתיים הלכנו למחלבה קטנה במושב נחלים, כדי לצלם איך מייצרים יוגורט אמיתי, בלי המילנים ובלי תוספות מיותרות. פשוט, על ידי הוספת מחמצת לחלב טרי, והחיידקים שמתרבים ומתרבים בתהליך הפשוט הזה, עושים את עבודתם והופכים בהדרגה את החלב ליוגורט. כמה פשוט, ככה טעים ובריא. אתה רואה את המרקם, הנה, אתה רואה, הרחבת קצת, אתה רואה? אני רואה, כן, זה היה כמו קרום כזה. זה שני סוגים של מחמצות. למעלה. כן, אנחנו עובדים טבעי לגמרי. לבסוף קרה לא יאומן. בשטראוס הסכימו לפתוח לפנינו את דלתות המפעל ולנפק הסברים. גם כאלה שלא ערבו לאוזנינו במיוחד.
אנחנו מנסים למכור חוויה יומיומית של בריאות לצרכנים שלנו. אבל אנחנו גם מנסים למכור להם גיוון ונוחות וטעם. אתה אומר חוויה של בריאות, איך אתה עושה חוויה של בריאות? ברגע שאתה... יוגורט זה מוצר בריא. אבל השוקולד? פחות. הכל תלוי בכמויות. אנחנו מנסים לצמצם את רמת הסוכר שיש לנו במוצרים. למשל, אנחנו יצאנו עם הגמדים שלנו, וירדנו בשליש מכמות הסוכר שיש בגביע הגמדים, כדי להרגיל את הילדים כבר לצרוך פחות סוכר. הבעיה היא הרגילים שאנחנו יוצרים אצל הילדים והנוער, שאחר כך כמבוגרים קשה לנו מאוד להתנתק מזה. זה מצחיק מה שאתה אומר, כי אתה בעצם מדבר איתי על תיקון שאתה עשית במשהו שאתה יצרת בעצמך. אבל אנחנו מי המציא את הגמדים? לא אני. נכון, אני ב-83 פיתחתי את הגמדים, אז הייתה תפיסת עולם אחרת. שמה? אבל אז לא הסתכלו על הרכב התזונתי במובן היום כמו כשאנחנו בונים בפיתוח... טעם. כן. כשאנחנו מפסיקים לאכול מזון מעובד, אנחנו הרבה פעמים סובלים הנגאובר, או תסמיני גמילה של נרקומן שלא קיבל את הסוכר שלו. תנסה לאכול פירות וירקות בלבד במשך כמה ימים, ואתה תראה פתאום שאתה נהיה עצבני, לא מרוכז, ואתה אומר, אני חייב שוקולד. כי אנחנו פשוט התרגלנו לדיאטה מסוימת, לכמות מסוימת של סוכר. אני לא יודע מה אתה הולך להגיד לי. כן. אני מקווה שאתה לא הולך לקלקל לי קצת עכשיו את החגיגה. איי, פפריקה, שמנים מהצומח, כשכותבים שמנים מהצומח, מה אני יכול להבין מזה? סימן אזהרה רע שכנראה משתמשים בשמן מהסוג היותר זול, כאילו הם היו משקיעים בשמן שהוא פחות מזיק בריאותית, כמו שמן לפתית, שמה שנקרא קנולה, הם היו מציינים את זה. מוכרים לנו משהו? ספרו לנו מה אתם מוכרים לנו בדיוק. ותנו לנו להחליט אם אנחנו רוצים לצרוך אותו או לא. כי בקרב השומן מן הצומח ישנו שומן מצוין כמו שמן זית, ויש שומן טוב הרבה פחות. ספרו לנו מה אתם מוכרים לנו. אז אם הייתם זקוקים לאישור רפואי, קיבלתם אותו. המזון המתועש שאנחנו אוכלים רחוק מלהיות בריא. הוא עתיר סוכרים, מלחים, תוספים מלאכותיים וקלוריות מיותרות. היום אנחנו יודעים שירידה במשקל מאריכה חיים. יש לנו כבר מספיק עדויות לדעת את זה. עזוב! מדברים פחות. אוכלים יותר! נשנושים! כן, אוכלים יותר, מדברים פחות. זה מה שתעשיית המזון רוצה שנעשה. אבל אנחנו החלטנו דווקא לדבר ולהטריע. ולכן, אם רשימת הרכיבים ארוכה ויש בה פריטים שאין לכם מושג מה הם, אל תקנו את המוצר. המשיכו הלאה וחפשו את המזון שאתם יכולים לראות בבירור שהוא צמח מן האדמה. חומוס, שעועית, ירקות טריים, אגוזים או דגנים. זה המזון הטבעי שלנו, אלא שכל כך התרחקנו ממנו וגרוע מכך, התמכרנו קשות למזון מתועש. אז מה שקורה בסופר, וזה מה שמרתק, הוא שהסופר מסווה את זה שאנחנו חלק מהסרט הנע של המפעל. כמו שיש רובוט שמייצר את המזון, יש גם רובוט שקונה את המזון. ואוכל אותו. רק הרובוט הזה לא יודע שהוא רובוט. זה התרגיל הגדול של תעשיית המזון. אז אם אתם חשים בלבול קל ולאור הצפייה בפרק הזה, מקננת בכם אולי תחושה שכבר לא נשאר לכם מה לאכול, שימו לב לתמונות הבאות. בפרק הבא של אחרינו המבול. כל תעשייה שהיא, החומר שלה ניתן למחזור. זה זבל או שזה לתיקון? המסכים עובדים, אפשר לחבר אותם והם עובדים ורואים בהם מצוין. אני מנסה לתרום אותם, אף אחד לא רוצה לקחת אותם. פסולת היא זהב? פסולת היא זהב. בבית יש לנו 20 סוגים שונים של פסולת שמוגדרת כרעילה, אומנם בכמויות קטנות. צריך להבין דבר אחד, אין הבדל בין השייר שנמצא בתוך K300 או כל תרסיס הדברה אחר, לבין למשל פסולת שאני מקבל מחברת מכתשים כאן שמייצרת חומרי הדברה. עכשיו זה לא רק חומרי הדברה, אז בוא נלך לעולם אחר, תרופות. כמויות עצומות
של תרופות או שאריות תרופות מושלכות לפסולת הביתית. ואז מה קורה? ואז הרעלים שבתוכם, שזה או חומרים אורגניים או מתכות כבדות, דולפים לתת הקרקע וכמובן לאט לאט יזהמו את מי התהום. הר הזבל, הפרק הבא.